זה הסטודיו שלי שהיה במשך 5 שנים האחרונות. כמה שנים את עובדת בזה? זה 17. התחלתי בגיל 26. ומאז הכל בן יוצרת? יוצרת, מלמדת, עובדת עם נכי צה"ל. מלמדת אותם קרמיקה. ברגע שהם מסופקים מהיצירה שלהם, זה נותן המון. כשהם מראים את העבודות ואומרים להם וואו איזה יופי, כשאני רואה אותם שמחים אני גם שמחה. היצירה לבדה לא הייתה מספקת אותי, ונתינה לאנשים בלי היצירה גם לא היה מספק אותי. אבל כשאני אהיה בת 80 ואני אסתכל על חיי, אם אני אראה שעשיתי גם וגם, אז אני יכולה להגיד שעשיתי משהו בחיים. עץ ונחל, מים זורמים, ציפור שמיים כחולים. זה זכוכית ממוחזרת שמחזרתי בקבוקים, שרפתי אותם בתנור קרמיקה. זה דגם של פסל שאני אמורה לעשות השנה בכרמיאל, שהוא אמור להיות בגודל של 3 מטר, עם גושי זכוכית ענקיים בפנים. שהרעיון זה שאתה מת לגעת בזכוכיות שקודם ראינו בחוץ, שזה מושך, אבל בעצם אי אפשר להגיע כי הכל פה ברזל. זה פסל שעשיתי 60 שנה למדינת ישראל, משתתף בתערוכה על השיר, הנושא היה בת 60 פוקחת עין. אז בעצם מה שעשיתי כאן זה כמו מין עין, שזה האישון שלה, אבל זה גם בעצם מין סירת הצלה שאנשים יושבים בדרך לארץ המובטחת, המעפילים, כל הנושא הזה, זה התחבר לי. ופה בנימי הדם של העין מצוירת מדינת ישראל, שבעצם כל האדמה שלנו היא שפוכה בדם. למה בעצם אהבו? זה הכי קרוב לאלוהים, לא יודעת, זה... בעצם כשאני מפסלת אני רואה את הנשמה של הדמויות, לא את הדמות עצמה הפיזית. עכשיו נראה מה יצא לנו בשריפה האחרונה, לפתוח את המור, זה תמיד מרגש. זה לגלריה בטבריה שהעבודות שלי מוצגות שם. תחרה. זה למנורה. יש פה 2 נשים. אישה כאן, ופה יש מאחורה שלה, יש כאילו 2 נשים. את רואה פה יש אישה אחת, ופה יש עוד אישה. וגלגלי המים נשאו אותך וגלגלי קרוון בעצם אני שיפצתי. הרצפה זה היה עם לינולאום כמו שיש כאן, ואני פשוט שייפתי אותה במשך איזה 4 ימים וצבעתי אותה, והכל בעצם, גם הכיסא שאת יושבת עליו מצאתי אותו בג'אנק ושיפצתי אותו. כל העצים האלה שגרתי בחוף הייתי אוספת אותם, הייתי יכולה גם ללכת 2 קילומטר עם קרשים באורך של 2.5-3 מטר על הראש, ופשוט ללכת על החולות ולהביא אותם, כי ידעתי שיהיה לי מה לעשות איתם, וכל עץ מצא את הפינה שלו. ומאיפה יש עצים בחוף? הם נסחפים בסערות, בדרך כלל אחרי 2-3 אחרי סערה, אם הולכים, טוב, אני לא אגלה את כל הסודות, מוציאים אותם ברחוב. נשאו אותך וגלגלי המים
תרזה עשתה לי ונתנה לי מתנה. מאוד מחוברת לסגנון העתיק, לדברים פרימיטיביים יותר, ואני משלבת בזה גם את כל הספירלות והציפורים שהם יותר חדשנים. בדרך כלל בקרמיקה כל הזמן אומרים לחבר את החלקים אחד לשני כדי שהם לא יהיו עדינים ורגישים מדי ושבירים. ואני להפך מושכת את זה לקצוות כמה שאפשר, עושה כל מיני קונסטרוקציות כדי להעמיד אותם, לקבלו את העדינות והרכות שלהם. קרמיקאים תמיד אומרים שאני פסלת, ופסלים תמיד אומרים שאני קרמיקאית. בגלל שאני משלבת את שני הדברים ביחד. תמיד זה משך אותי, גם הלבן, הנקים, הקרקלים, נראים עתיקים. הייתי אסיסטנטית 4 שנים, אצל קרמיקאי מאוד ידוע בארץ, שהוא כבר נפטר, אודי אבן, וככה למדתי את המקצוע. ציפור